בדיוק, אנחנו מתחילים עכשיו עם טקס הענקת המדליות לבנות נערות 2.5 קילומטרים, אילת 2009, במקום השלישי יהודית חן עיני מהפועל ירושלים, שסיימה את המסלול ב-36 דקות 36.185. במקום השני חן בינסלי מהפועל עמק חפר 35.49.85. ובמקום הראשון, נוגה פרי, מכבי קריית ביאליק, 35-47-35. אני רוצה להזמין את רועי מאילת איילנדס ואת אהרון איסרס, מנכ"ל איגוד השחייה, להעניק את המדליות. עכשיו אנחנו בטקס הענקת המדליות לבנים ב-2.5 קילומטרים, במקום השלישי מתן סגל מהפועל ירושלים, הזמן שלו 30 דקות 52 שניות ו-90 מאיות, מתן הוא בן 14. במקום השני יובל ספרה מכוכבי הצפון, 30 דקות 48 שניות ו-92 מאיות. ובמקום הראשון, עמית אזולאי מהפועל הגליל העליון, עם זמן של 30 דקות 43 שניות ו-73 מאיות. אני מזמין את ארתור ליבמן, עוזר השופט הראשי, ואת אהרון איסרס להעניק את המדליות. שני, דניאל קציר מכוכבי הצפון, 1:57.12.40. ובמקום הראשון, מיכאל דימיטריאם מהפועל ירושלים, 1:56.42.80. אני רוצה להזמין הענקת המדליות את השופטת הראשית באיטליה, קריסטינה ביאנקי, יחד עם יושב ראש איגוד השחייה, נועם צבי. ישראל, ועכשיו לבנות. במקום השלישי, שחר סילברמן ממכבי קריית אונו סיימה את המסלול בשעתיים 25 דקות ו-33 שניות ו-90 מאיות. במקום השני, ניר כהן מהפועל ירושלים, שעתיים ו-19 דקות 42 שניות.
במקום, וגם לילים כהן יש יום הולדת היום. במקום הראשון, רוני שטיין מהפועל ירושלים, שעתיים, 18 דקות, 30 שניות ו-75 מאיות. אני רוצה להזמין את יושב ראש איגוד השחייה נועם צבי, יחד עם השופטת הראשית קריסטינה, להעניק את המדליות. Brian Wackham from Belgium. שעה 56, 42, 02. שבע מאיות לפניו. ריצ'רד צ'ארלסוורת' from Great Britain. שעה 56. ואני רוצה להזמין את משה בן חיון, מנכ"ל ישראל פורפלאב ולגונה, להעניק את המדליות יחד עם סם גריטם. משה בן חיון is our host in the official Port of Hell, the Hotel of the Competition. הצלחת התחרות הייתה מוטלת בספק מלא העזרה של משה בן חיון. תודה רבה, לא מלכבת שלו בישראל. And we would like to invite the fourth and the fifth player, the award from Great Britain, Daniel Fogg on the third place, and Craig Hamilton on the fifth place. And again, now it's been the chairman of the Israeli Swimming Federation is coming with the envelopes. זה לא כל כך ברור שנותנים פרסים בכל תחרות, כאן איגוד השחייה הישראלי החליט להעניק פרסים כספיים בעלות כוללת של 3,200 יורו. נועם צבי, יושב ראש איגוד השחייה, מעניק את הפרסים. The National Anthem of Great Britain. Thank you very much, Jenna.